מה זה נפלאות בשבילי? זה מימוש של החזון הגדול של הבעל שם טוב. הבעל שם טוב תעשה עליית נשמה, אז אמרו לו, שאל את המשיח, מתי קעת אימר? ואמר לו, לכשיפוצו מעמתך החוצה, וכולם, יוכלו כולם לעשות ייחודים כמוך. והתורה שאנחנו פוגשים כל שבת בנפלאות, היא תורה של ייחודים. היא מאחדת ומייחדת את שמו יתברך, את ארבע אותיות שם השם, על כל חלק במציאות. וזה פשוט דבר פלא, נביאת המוחין הזאתי, לראות את הרב יצחק מגלה את הסודות בתורת הנפש, במדע, במתמטיקה, בניגונים שמתחדשים כל שבוע בהלכות ציבור ותיקון המדינה ובהלכות היחיד. זו תורה חדשה, כתוב על משיח שתהיה תורה חדשה מאיתי תצא. אנחנו טועמים כאן תורה חדשה שפורצת גדרים בשעשוע אינסופי, במעברים, בשמחה. זה כמו שאתה שומע מישהו שמדבר דברים שהנשמה חיפשה והייתה צמאה להם, והם מצד אחד עתיקי עתיקים, מצד שני הכי חדשים שיש. זה נע על הציר הזה שאתה מרגיש, שאתה שואב כאן מאיזה מעיין קדמון של הבעל שם טוב ולפניו בפנימיות התורה לכל אורך הדורות, אבל הוא חדש לגמרי בהבטה ובהסתכלות וגם בידיעות המדויקות בכל תחום מדעי שקיים בעולם. והחיבור הזה, הסינתזה המדהימה הזאת, זה, אני הרגשתי שמישהו סוף סוף נותן מענה למשהו שהנשמה פשוט חיפשה. אני מרגיש שאנחנו כולנו זוכים לשתות ממעיין נובע שלא מפסיק לנבוע. כל הזמן נובע, עוד נביאים דקדושה. אנחנו כולנו מתברכים מהדבר הזה, אנחנו והדורות שאחרינו.